שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי, עד השעה 9 הערב הובא למנוחות לוחם גולני, סמל ראשון עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, שנהרג לפנות בוקר בפעילות מבצעית מבלוק שהשליך עליו מחבל מגג של בניין בכפר יעבד שליד ג'נין. בשעה זו נמשך המצוד המודיעיני אחר המחבל שהשליך את האבן, ואנחנו רוצים לעבור אליך, כתבנו הלל ביטון רוזן, שנמצא בבית העלמין בבאר יעקב. הלל. שלום ליטל. קשה להגיד ערב טוב. אנחנו נמצאים כאן מעל לקברו הטרי של סמל ראשון עמית בן יגאל, בן 21 מרמת גן, שנהרג לפנות בוקר בפעילות מבצעית בעת שמחבל מתועב השליך עליו לבנה. אנחנו באמת שומעים כאן דברים לא פשוטים, גם מהמשפחה וגם מחבריו הקרובים, גם מחבריו לצוות, שמספרים שבעת האירוע עמית חבש קסדה, אבל אותו מחבל מתועב הצליח להשליך לו אבן שהצליחה לפגוע קצת מתחתיה ובעצם סיימה את חייו. הדברים כאן בהחלט היו קשים, המשפחה נשאה הספדים מרגשים וקשים מאוד. אמו של עמית סיפרה כמה הקשר ביניהם היה מיוחד. חברתו בקושי הצליחה לדבר, אבל מהמילים הקצרות שסיפרה לנו הם כבר תיארו את החיים שלהם ביחד. אך קרה מה שקרה הבוקר וגדע את חייו בצורה הקשה ביותר. אביו, שעמית היה בנו היחיד, ספד לו. בואו נצפה בדברים. עמיחי, כשאני עוברת... אני לא יודע, אני עדיין לא מכיר את הדבר הזה. נשמת חיי, בחצי שנה האחרונה הייתה לך שמחת חיים מיוחדת, נכנסה לחיים שלך אושר. כמה אתה אהבת אותה, לקחתי אותה איתי ביחד למחסום עם מלא מלא אוכל. ואתה הבחורה היחידה שהבאת אותה אליי, שאני אכיר אותה, אמרת לי, אבא, אני אכיר לך רק את האישה שלי, רק את האישה שצריכה להיות האישה שלי. הנה, הכרת לי אותה, אבל למה לא שמרת על עצמך? ובחיים לא דיברת לא על חתונה ולא על זוגיות ולא על זה. פתאום בשבוע האחרון ובחודשים האחרונים לא הפסקת לדבר על זה. איי, אבויה, אבויה. נשארתי לבד בעולם הזה, סיבה. נשארתי לבד. הרי הקלות הזאת, החלל הזה, אני מחפש אותו. אולי הוא יתקשר, אני כל שאתה מסתכל בטלפון, בוואטסאפ. אולי אני אראה את המושג הזה מחובר. אסון גדול, וצריך גם להזכיר בן יחיד לאביו, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. אנחנו יודעים נכון לשעה זו שנמשך המצוד אחר המחבל. כן, בידינו פרטים חדשים שאני מקבל מגורמי הביטחון כולם, גם שירות הביטחון הכללי, גם הצבא, המודיעין, וגם כמובן חטיבת מנשה שעוסקת באירוע הזה. ככל שאנחנו מבינים עכשיו, פני הדברים קצת שונים מאשר חשבנו בתחילה. מדובר בפעילות למעצרם של ארבעה מבוקשים, שכולם הסתובבו בתוך השטח הזה של הכפר יעבד. כפר מאוד עוין, כפר של מרצחים מזה שנים רבות. מה הייתה הסיבה? פשוט לעצור מבוקשים שידעו אבנים על הציר הזה, שמוביל בין יעבד לבין כל כפרי הסביבה. החיילים נכנסים בפיקודם של מפקד החטיבה, מפקד פלוגה נוספת וסיירת גולני, נכנסים לתוך עומק השטח של הכפר יעבד, עם כל עיבוי הכוחות מסביב, עוצרים שם את ארבעת המבוקשים. סמוך לארבע לפנות בוקר הם יוצאים בדרכם חזרה לכיוון הכינוס שלהם. אז אחד המחבלים עומד על הגג ומשליך אבן לעבר אחד החיילים. זאת הייתה נקודת הפיתיון לאירוע שעכשיו נדבר עליו. כתוצאה מכך, שני חיילים עולים אל הגג תוך כדי כך שהם יורים. כלומר, כל מי שדיבר על הוראות הפתיחה באש שלא ברורות ועל אבן לא פותחים באש, זה לא נכון. כי אבן הורגת, ובצהל החדירו את זה לחיילים, לראשם, למוחם, לכל אורך הדרך. אז, באותה השנייה, מרים עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, את ראשו כלפי מעלה, להבחין במי שידע את האבן. ואז מחבל נוסף, עם אותו פיתיון, משליך אבן בצורה ישירה אליו, אבן גדולה, משהו כמו האבנים המשתלבות, לא בלוק, אבל האבן הזאת מצליחה לפגוע בפניו בדיוק. לצערנו הרב הוא מתמוטט במקום, ניידת טיפול נמרץ מביאה אותו למנחת המסוקים,
אמבולנס נוסף מחכה לו בדרך לבית החולים, אבל הוא נקבע מותו. כלומר, זו פעילות מאוד מאוד מחושבת מבחינת המחבלים, כפר שידע כבר כניסות ויציאות, והעובדה שהערב הזה אפשר לדווח ש-12 מבוקשים נעצרו שם, אפשר גם לקבוע באותה נשימה, ואני מדבר עם גורם מאוד בכיר בשירות הביטחון הכללי, ואומר, אנחנו לא בטוחים שבין ה-12 הללו נמצא אותו מרצח. הלילה, אני מניח, כרגע אין אף חייל בתוך הכפר הזה, אם רטר חשיכה, אני מניח שיכנסו שם עוד ועוד כוחות, כי המטרה והמשימה המרכזית, ראינו את זה גם באירוע שהיה לפני שנתיים. כן. אותה פעולה, אותו דפוס פעולה, עם סמל ראשון רונן לוברסקי, השם יקום דמו, שגם הוא נהרג באירוע דומה. כן, שמעתי הבוקר את אביו של החייל, זיכרונו לברכה, שמדבר על כך שהוא היה בן יחיד, ולמעשה הוא היה צריך לחתום לו להתגייס לשירות קרבי. הדבר הזה באמת, לא סתם שירות כבר קרבי, סיירת גולני, זה אחת הסיירות שמובילות את כל הקרבות. גולני, עם כל התדמית שלהם, עוד להיות בסיירת גולני, זה באמת נאמנות, זה באמת מחויבות מוחלטת. ראינו גם את הדברים שהוא כתב בפוסט לפני שנה, כל יום זיכרון היה בשבילו יום דמע, עכשיו אנחנו נצטרך לדמוע עליו. כן, אסון גדול ועניין נוסף איתך, קובי, חשד לניסיון דקירה במחסום קלנדיה. כן, כאן אנחנו מדברים מעבר לנושא של חשד. אנחנו רואים מחבל שיורד ממסעית, הנה אנחנו יכולים לראות את הגופה, לא את הגופה שלו, והיה פצוע קשה. אותו מחבל מחברון מגיע עם המסעית שלו, יורד מהמסעית, ומתחיל לרדוף אחרי אחד משוטרי משמר הגבול, דוקר אותו, אז חיילים שנמצאים שם במקום, ושוטרי משמר הגבול עשו שם עבודה מצוינת, ויורים בו, פוצעים אותו באורח קשה. אבל אני רוצה ללכת למדרגה אחת נוספת, וזאת הנקודה שמעיבה הערב הזה על הצבא, כי הצבא די מתחקר את האירוע הזה מבחינתו, למרות שמשמר הגבול הוא זה שאחראי על המעברים, אבל מי ששואל את השאלות הקשות, האם אותו מחבל שלא היה יורד מהרכב שלו, מהמסעית שלו, היה שואט כלפי החיילים, איך היו מתפקדים? אני חושב שהדברים הללו לא חודדו. בכל מקרה אפשר לומר לשבחתם, לשבחם של החיילים הללו ושל השוטרים הללו שהם תפקדו בצורה יפה. עצם העובדה שמדברים על אירוע רביעי בפרק זמן של פחות משבועיים, וכל הזמן הזהירו אותנו מהרמדאן, זה לא רק האירוע של הבוקר, זה אירוע שממשיך וממשיך וממשיך, ובמערכת הביטחון רואים בפירוש את הקר הזה, קר הפעולה שנמצא ביהודה ושומרון, כקר פורה להתגברות הטרור. דיברנו אמש על כך שישנו שיתוף פעולה עם הרשות הפלסטינית, הוא שיתוף פעולה מצוין. כן. אבל המפגעים הבודדים הללו מציסים את השטח ויכולים להביא עוד ועוד נפגעים לצערי. כן, ואם באמת הזכרת את ההצסה של השטח, אז נצרף אלינו לשיחה את ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים. שלום, ערב טוב. שלום. אתה מנטר את הרשתות לאורך כל היום, איך באמת נראה היום הרחוב הערבי אחרי אותו פיגוע? טוב, החל מהבוקר חמאס מן הסתם מהללת ומשבחת, גם החזית העממית, ועדות ההתנגדות ברצועת עזה. האבן, אבן יעבד, הפכה להיות סמל החל משעות הבוקר. עשרות ומאות של השטגים, דברי שבח והלל אל האבן. בואו אולי נראה חלק מהפרסומים ברשתות החברתיות, להבין את משמעותה של אבן יעבד. צריך לציין, ברשות הפלסטינית, בפתח, רואים בכך נשק של המאבק העממי הפלסטיני. זה לא מאבק מזוין. הנה רואים כאן חג'ר יעבד, האבן של יעבד, בסדרה ארוכה. הנה הכדור שפוגע בקסדה של חיילי צהל, משמע האבן כנשק, שלום לאבן שהתקוממה נגד צבא הכיבוש. פרסומים נוספים סביב הסיפור הזה. כן, וכל זה בשבוע שבו ישראל מעבירה לרשות הפלסטינית 800 מיליון שקלים, לא יאמן. ההצסה הזאת, וכל זה מתקשר בעצם גם לאמצעי ההרתעה של מדינת ישראל, וראינו רק השבוע, אתמול למעשה, שישום בלילה, נכון. הריסת ביתו של המחבל שהיה שותף לרציחתה של הנערה. נכון, כבר היום אפשר לראות פרסומים של הפתח, פרסומים של לאחר מעשה, שהאירוע הבוקר הוא נקמה על האירועים בישאויה בירושלים, הם גם נקמה על מה שקרה שלשום בכפר קובר ברמלה. אפילו חלק מהפרסומים שאחת האבנים שנלקחה מהבית שנהרס, רוצצה את גולגולתו של חייל צהל מן הסתם. כדאי לראות את האירועים שקרו בכפר קובר שלשום, זה מה שכוחות צהל פוגשים כמעט מדי לילה בסוג המעצרים שהלילה הסתיימו בתוצאה מאוד טרגית. כאן אנחנו יכולים לראות עוד רגע את הסרטון מהכפר קובר ששודר ממש שלשום. הנה הוא כאן לפנינו. בואו נראה את הסרטון. כן, מטפור. מדום טפור. שודי טפי, לא עשתם נוער. ג'נוד מהווסין. אי ג'בריין יפקין.
الجب نبلي صح؟ ها آه مسجد مسجد نعم اليوم نظام العجر في الزبر نتلهم نزلوا أقرب نوع أبو طه فيك أربعة أبو طه תעשו. כן, מה בעצם אנחנו ראינו שם? אז כאן ראינו את האירוע שצולם שלשום לפנות בוקר, כאשר כוחות צהל פעלו בכפר קובר להריסת ביתו של אחד מהמחבלים שאחראי לרצח רינה שרב, קסם ברגותי, וכאשר עולה השאלה האם הריסת הבתים היא נשק מרתיע, כן או לא, כדאי לראות דברים שאומרת אמו של המחבל, ממש אתמול לאחר שהאירוע הסתיים. שימו לב לחשיבות של הריסת בתים בחברה הפלסטינית, חברה שחיה במרקם חמולתי, הבית הוא הרבה מעבר לדירה. שימו לב מה אומרת אמו של קסם ברגותי מהכפר קובה. אני ודאד אל-ברגותי, אמא אל-אסיר קסם אל-ברגותי, اللي هو يعني من 7 شهور في السجن حاليا في سجن نفحة. يعني بدون شك هدم البيت وجع مش سهل انه الواحد يعبر عنه، لانه يعني بيت بتعيشي فيه ما يقارب ربع قرن، وقبل ربع القرن انت بتعرفي سنين طويله كونه الوالد والوالده والعيله عاشت فيه، انه هذا البيت لحدا مثلا تعب فيه، لحدا ارتبط فيه حياته ذكرياته. يعني في النهاية هذا احتلال ما بنتوقع منه، وبشوف انه حتى من الخطأ ان يتوقع الواحد من الاحتلال اي شيء ايجابي، هو احتلال في النهاية. اذا هدموا بيتنا حتى قبل ان يهدموا وجدنا العديد من بيوت القرية وخارج القرية، سواء في الإبعاد أو في داخل القرية وجدنا الكثير من البيوت التي تستعد لاحتضاننا، وها نحن لم ننم ولن ننام ليلة واحدة في العراء، فمهما فعل الاحتلال أقول له ولهم جميعا نحن فخورون بكم، نحن نعتز، نحن إذا أردنا أن نتحدث عن إنجاز كأمهات أنجزناه، فأهم الإنجازات التي أنجزناها في حياتنا والمكاسب التي حققناها أننا أنجبنا مثل هؤلاء الأبطال. ממש מדברת על הישגנו כאימהות, כלומר היא ממש מתגאה שהיא גידלה בן רוצח. לחלוטין, בחברה הפלסטינית הגלוריפיקציה של המחבלים, של אנשי הטרור, היא אחד מהמאפיינים המרכזיים ביותר. בטח בטח בכפר קובר, מצפון לרמלה, אחד מהמאוזים של חמולת ברגותי, כפר שהוציא מתוכו הרבה מאוד מראשי הטרור הפלסטיני, שבצד הפלסטיני הם חלק מהפנתיאון. אפשר לראות כאן את מרואן ברגותי, עבדאללה ברגותי, חמאס, 67 מאסרי עולם לאיש הזה, את המשפחה משמאל, שני אחים, שבניהם של אחד מהם ביצעו את הפיגועים האחרונים בצומת אסף, באופרה. וכדאי גם לציין, אגב, שאם דיברנו על ההרתעה בהריסת בתים, ביתו של אותו מחבל, כלומר, ישראל הרסה רק קומה אחת, וגם זה נעשה חודשים אחרי הרצח, 8-9 חודשים אחרי הרצח. כדאי אולי לתת את הדעת גם על האיטיות שבה הדברים נכון קורים. נכון מאוד. הליך הריסת בית מלווה על ידי מערכת משפטית די קפדנית, והמטרה היא לפגוע במקום שבו חי המחבל עצמו ולא בסביבתו. זה הכפר קובר, זאת האווירה שבה האירוע שקרה הבוקר צומח בתוכו. אנחנו גם דיברנו בעבר כאן, וכדאי לציין את זה עכשיו, ישנו גורם נוסף שמלבה את העניינים האלה. בכפר קובר, או בעיקר בסביבתו, הוא אחד מהמאוזים של ארגוני ה-BDS שדיברנו עליהם. הארגונים האלו של ה-BDS הם למעשה פעילות של החזית העממית ושאר ארגוני הטרור במסווה אזרחי. אפשר לראות חלק מארגוני ה-BDS או מהפעילים הראשיים שהיו מעורבים בין השאר ברצח של רינה שנר. כן, בואו נראה. כל האנשים הללו בכירים מאוד בחזית העממית, 4-5 מתוכם פיקדו על החוליה שרצחה את רינה שנרב, שבגין הרצח הזה נהרס שלשום הבית בכפר קובר. הכל מתקשר, הכל מצטבר. זאת למעשה האטמוספירה שבה
חי הרחוב הפלסטיני. כן, לא יאמן, באמת לא יאמן. ברוך ידיד, ראש דסק הערבים, תודה רבה לך. קובי, רצית להוסיף מילה? כן, רק משפט אחד לגבי חלל שנפל, זהו החלל הראשון של צה"ל מתחילת השנה, וזה גם מלמד על האווירה השונה שהייתה בשלושת החודשים האחרונים, גם קורונה וגם האווירה מסביב לשקטה, אבל מתחת לבני השטח, הכל רוחש. הכל רוחש, ומצטרף אלינו עכשיו תת-אלוף במילואים גל הירש, לשעבר מח"ט בנימין, עמית בכיר, במכון לחקר הטרור במרכז הבינתחומי הרצליה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז מי כמוך יודע שאבן היא נשק לכל דבר, כמי שהיה פצוע קשה מזריקת אבן בשנת 98. כן, אבן זה נשק. אמרנו בדרכי נימוס ערב טוב, אבל זהו ערב קשה מאוד. קשה מאוד לכל עם ישראל, למשפחתו של עמית בן יגאל, בן חיל, שהתנדב להיות לוחם בסיירת. סיימתי. עבר את כל המיונים הקשים והמורכבים, ומשרת שם תקופה ארוכה בפעילות מבצעית. אנחנו מביעים הערב צער עמוק על המקרה הקשה שקרה. אבן זה נשק, וזה דבר שצריך להבהיר. הקשבתי לכם קודם לכן, ואני מבקש שבערב הזה, אחרי ששמענו על ההתרחשות בכפר יעבד, אחרי שאנחנו יודעים שמדי יום, ואני מקבל את הדיווחים כל יום, מדי יום מושלכות אבנים, יש יידויי אבנים על הצירים, ממיתר בדרום הר חברון ועד ג'נין, בכל השטח מיודות אבנים. זה לא ההיקפים, עשינו עבודה לאורך שנים ארוכות, כן. ירדנו בהיקפים, ועדיין, משפחות שנוסעות עכשיו מחברון לכרמי צור, משפחה שנוסעת עכשיו על כביש המנהרות, וסופגת את האבן, והזגוגית מתנפצת, והרכב סופג, ויש נפגעים, או גם אם אין נפגעים, אבל ספגנו את זה, כן. מבחינת האם הישראלית, זה פיגוע אסטרטגי. זה פיגוע, וזה כלי נשק לכל דבר, ואתה בעצמך, תת-אלוף במילואים הירי, שנפצעת קשה מזריקת אבן, היית בתהליך אשפוז ארוך מאוד, שנמשך כשנה. אני נפצעתי צפונית לרמאללה, מתחת לגשר בירזט, קבוצה גדולה מאוד של מחבלים ביצעו מערב על הציר הזה ופגעו בפגיעה מאוד קשה. זה אמר תקופה מאוד ארוכה בטיפול נמרץ בהדסה עין כרם, ולאחר מכן שנה שלמה באגף השיקום בתל השומר. זה התחיל ב-97% נכות, וזה ממשיך עד עצם היום הזה עם 59% נכות לצמיתות, שאני נושא איתי את הכאב ואת ההתמודדות. יש לנו חללים, נהרג עמית, נהרג רונן לוברסקי שהוזכר קודם לכן, כן. נהרגה ילדה אדל ביטון, נהרגה משפחת פלמר, אשר פלמר ובנו התינוק כתוצאה מידוי אבנים, אלכסנדר לבלוביץ' נהרג ב-2015 באזור ארמון הנציב כתוצאה מידוי אבנים. מדובר בנשק קטלני, ואנחנו צריכים לדעת שצריכה לצאת לדרך תוכנית פעולה בשטח ובבתי המשפט. קודם כל אני מקווה שכשנגיע אל מחבלים שהם מידי אבנים, הם צריכים פשוט להיפגע ולמות. נשק ואבן זה אותו הדבר, וצריך לשים לב שמי שמידי אבנים זה כאילו שהוא משתמש ברובי צלפים. אין ספק. ובמקלה. ולכן אנחנו צריכים גם להתייחס לזה באותה צורה, משום שפעם זה פוגע, ופעם זה לא פוגע. אין ספק, אבל אני חייבת באמת לשאול אותך, מה אתה חושב, אבל כשמצד אחד אנחנו שומעים את הסיפור המרגש הזה של בן יחיד עם מוטיבציה לשרת את המדינה, לשרת בסיירת גולני, ומהצד השני, ממשלת ישראל, שרק השבוע מעבירה 800 מיליון שקלים לרשות הפלסטינית, ובכל פעם שרוצים להרוס בית של מחבל, זה מלווה באינספור עתירות וסחבת של חודשים. אז איך בעצם אנחנו מייצרים הרתעה ככה? תראו, אנחנו מדינה דמוקרטית, ואנחנו נותנים את המקום לכל זרם להביע את דעתו ולנהל את השיח. מה שחשוב זה שהקול של הלוחמים בשטח, של המתיישבים, של האנשים שהם פטריוטים, של האנשים שאכפת להם, שהקול הזה יישמע. אם אנחנו נלחם ונתעקש על כך שדין אבן יהיה כדין תת מקלע, הקול הזה יישמע. ומה שחשוב לי, וזה מאוד חשוב בהמשך לדברייך, זה שהנוער שלנו, כמו שאנחנו רואים שקורה, ימשיכו להתנדב לשירות משמעותי בצהר. הם ימשיכו ללכת כמו פרפרים אל האש, כי אכפת להם וחשוב להם. תקראו, תיכנסו לעמוד הפייסבוק
של עמית זכרו לברכה. תראו באיזה בן חי מדובר. מלח הארץ. כן. אדם יקר שאיבדנו אותו ואת חבריו הלוחמים שנפלו קודם לכן. מדי לילה, חשוב לי לומר לצופים שלה, מדי לילה, כשאנחנו מתכסים בסמיכה, וכשאנחנו שומעים על פוליטיקה, ושומעים על, על התמודדות עם קורונה, ושומעים על כל מיני סוגיות כלכליות, אנחנו חיים את חיי היומיום. מדי לילה לוחמי צה"ל והשב"כ, וכוחות הביטחון, פועלים בשטח, ביהודה ובשומרון, לאורך גבולות המדינה, רחוק מעבר לגבולות המדינה, ושומרים עליהם. צריך לדעת שכדי להיות אומת סטארט-אפ, צריכה להיות פלוגה בוואדי. ואנחנו צריכים לחבק את הלוחמים, ולהוקיר אותם, ולחבק את משפחת בן יגאל ואת לוחמי גולני ואת לוחמי הסיירת, ולתת להם כוח להמשיך. אין ספק, וכדאי שגם מדינת ישראל תתחיל להבין שיש לנו מדינה ריבונית, ואנחנו, זכותנו לתבוע את הזכות שלנו על המדינה הזו. עד משמעית. זאת גם עוד דרך לתת גב לחיילי צה"ל. תת-אלוף במילואים גל הירש, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה ננסה לעשות סדר בכל העניינים הפוליטיים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים לעלות עכשיו על קו הטלפון את צבי טסלר שלנו עם עדכונים על פריצה למתחם הקבר, קברו של רבי שמעון בר יוחאי במירון. צבי טסלר, אנחנו עם העדכון שלך. שלום, ערב טוב ליטל. כן, ממש בדקות האחרונות, בשעה האחרונה, המשטרה הצליחה לסגור בחזרה את מתחם הקבר ולהרחיק את מי שהתפרצו לתוכו. מדובר על כמה עשרות שהצליחו, פרצו פשוט פנימה, כי מתחם הקבר כולו נעול גם בימים אלה בכלל, לא רק בגלל ל"ג בעומר. הם פרצו פנימה ונכנסו כדי להתפלל במקום. בסך הכל המשטרה עקבה 260 איש מאז אתמול, אנשים שניסו להגיע לתוך מירון. מדובר אנשים בין היתר שהגיעו דרך היערות, אנשים שישנו במערות מספר ימים באזור מירון כדי לנסות להגיע. אנשים, חלקם נמצאים שם במשך השנה וחלקם עם מסורת של עלייה בל"ג בעומר להר מירון, והמשטרה נערכה מראש בכוחות מאוד גדולים מאז אתמול, גם עם מסוקים, גם עם אמצעים נוספים כדי למנוע את ההגעה של האנשים. מה שקרה היום אחר הצהריים, המשטרה ראתה שבעצם סך הכל הסדר נשמר ודיללה באופן משמעותי את הכוחות שלה, ואנשים שככל הנראה חיכו לשעת הכושר נכנסו פנימה, פרצו ונכנסו לתוך מתחם הקבר, וכאמור המשטרה הרחיקה אותם. נזכיר שבמסגרת הצו שעליו שאותו אישרה המשטרה, הממשלה, נאסרת כניסה למירון ולשטח עצמו של ההר, למעט מי שהורשה לכך, כן. עד אחרי שבת הקרובה, כדי למנוע בעצם את ההגעה גם בימים הקרובים, למנוע התקהלויות במקום, ולכן המשטרה תמשיך להיערך בכוחות מאוד גדולים כדי לנסות ולמנוע כניסה של אנשים נוספים. גם הצימרים שבכל שנה בסביבות מירון, ביישוב מירון ובסביבותיה, הצימרים שנהנים מהרבה מאוד מתפללים, השנה לא יהיו שם מתפללים. בממשלה מסתכלים בדאגה על הפרות, זה רק מה שקרה היום במירון, זה רק אחד מהפרות. כן. אתמול היו את ההפרות היותר גדולות בבית שמש ובירושלים, וראש הממשלה, בעקבות ההזרה שראש המל"ל שאמר שאירועים כמו אלה עלולים להביא לגל חדש של פרצות של קורונה, הנחה את המשטרה, את כוחות הביטחון, להשתמש בהרבה יותר אמצעים כדי למנוע הפרות של התקנות, למנוע, המדורות כבר לא יהיו, אבל למנוע התקהלויות, כן. שקורות באופן ספורדי, גם במקרים נוספים, בעיקר באזורים שבהם מתגוררים אוכלוסיות קיצוניות יותר בירושלים ובבית שמש. במשטרה אגב הדגישו שאלו שהגיעו היום הם לא מייצגים את כלל הציבור החרדי, מדובר בקבוצות קיצוניות מאוד. כן, נקווה שמעכשיו הלאה יישמעו להוראות. המשטרה תמשיך לאכוף. כן, צבי טסלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה לך, תודה.
אנחנו ממשיכים עם עניינים פוליטיים. המתיחות בין הליכוד לימין הנמשכת, שר התחבורה בצלאל סמוטריץ' תוקף הבוקר בפוסט חריף שפרסם בפייסבוק את ראש הממשלה בנימין נתניהו בעקבות כישלון המגעים להקמת ממשלת האחדות, ואמר כי נתניהו מזלזל בציונות הדתית. אנחנו רואים עכשיו שלום וערב טוב לאתרה גרמן, כתבת פוליטית סרוגים, וגם לך חבר הכנסת מתן כהנא. נתחיל אולי עם עדכון שלך בימינה, כאמור מהבוקר בוקר חשים תחושת זלזול. האם היה איזושהי התקדמות במגעים? הפוך, לא רק שלא הייתה התקדמות, הייתה רעה נוכח העברה של התיק לאדלשטיין. תיק הבריאות, כן. תיק הבריאות, סליחה. בבוקר אמרו שני דברים בימינה. אם נקבל את תיק הבריאות בהצעה שיתנו לנו בערב ואת רשות ועדת חוקה, אנחנו ניכנס. זאת אומרת, לא רק שלא נתנו להם את זה, גם העבירו את זה ליולי אדלשטיין. זה באמת איזושהי הוכחה בשבילם לכל החודש, לכל החודש וחצי האחרונים של המסע ומתן המקרטע שהתנהל מול הליכוד. לא ראה יותר מדי תרחישים שבהם ימינה כן מצליחה עכשיו להיכנס, אבל זה אולי מתן ידע לענות יותר ממני מה הדברים שכן יכניסו אותם לממשלה. אולי תחבורה וחינוך, אבל זה אומר ששוב פעם, שהכל משפיע גם על חלוקת התיקים בתוך הליכוד, וזה נראה לי כרגע פחות מסתדר. כן, אז בוא נשאל אותך באמת, חבר הכנסת כהנא, התיק שלוקח על עצמו יולי אדלשטיין, תיק הבריאות, סותם את הגולל מבחינתכם? זה פשוט עוד דרך של נתניהו לסמן לנו את הדרך החוצה מהממשלה. נתניהו דה פקטו פירק את גוש הימין. נתניהו דה פקטו בעצם מכריז על זה שהוא בעוד שנה וחצי גמר להיות ראש ממשלה. אנחנו נלך בראש מורם לאופוזיציה, נכין אלטרנטיבה שלטונית ליום שאחרי נתניהו. לא ניכנס לממשלה שאין שום סיכוי, שנוביל שום דבר מהקווים בדברים שחשובים לנו. ופשוט נתניהו מראה לנו את הדרך החוצה. אתם מרגישים שיצאתם מרומים? כי למעשה בשתי מערכות בחירות נעמדתם לצידו של נתניהו, ועכשיו נראה שהשותפות הזו מתפרקת. כבר שנים ארוכות ושלוש מערכות בחירות מפגינים נאמנות לדרך שלנו, לדרך הימין, וגם למי שעמד בראש הדרך הזאת לנתניהו. אני חושב שכן, נתניהו בגד פה בדרך הזו, אבל אנחנו נדע לעשות את מה שצריך מהאופוזיציה. אין לנו שום כוונה להיכנס לממשלה שבה לא נוכל להשפיע על שום דבר ממה שיקרה. זאת הולכת להיות ממשלה שלא תחיל ריבונות על ההתיישבות ביוש, ממשלה שתעשה כלכלה של הסתדרות, ממשלה שתשיג את כל ההישגים של הילד שקד לאחור בעולם המשפט. זאת לממשלה שיש לנו מה לחפש. כשמאחורי הקלעים כל הזמן נשמעים קולות שיש חיכוכים בין בנט ושקד, בין בנט וסמוטריץ', רפי פרץ שהוא למעשה האחרון ברביעייה והובטח לו תיק החינוך מנתניהו, השמועות הללו נכונות? תאמיני לי, אנחנו בינינו מסודרים לחלוטין. עובדה גם שהבקשה שלנו מדברת על שני שרים, סגן שר וראש ועדה, אנחנו מחפשים את הדרך להשפיע. את עניין הכיסאות, תאמיני לי, נסדר בינינו, זה לא העניין פה. לא באנו לחפש כיבודים, קוקטיילים, נהגים, רחבי שרד, זה לא הסיפור. הרי בא בנט, אחד השרים הכי יעילים בממשלה הנוכחית, ורוצה לקחת על שכמו את נושא הטיפול במערכת הבריאות בישראל, בהתכוננות להמשך הקורונה, ובא נתניהו, ובעצם, אני אפילו לא יודע איך להגיד את זה, מראה לנו, אני לא רוצה אתכם. כן, ובכל זאת בנט דורש ארבעה תפקידים בכירים עם מפלגה של שישה מנדטים, איפה הוא כן מוכן להתפשר? אז זה ארבעה תפקידים בכירים, אנחנו רוצים שני תפקידי שר שאנחנו יכולים להשפיע. אז על מה הוא כן יכול להתפשר? על מה הוא כן מוכן להתפשר? אני חושב שמראש הבקשה שלנו היא בקשה צנועה, הרי כולם חשבו שאנחנו מבקשים ארבעה תיקים לארבעה שרים. הנה, מסתבר שזה לא הסיפור, אנחנו מחפשים השפעה. אבל תראי, הרי נתניהו, יש הרבה דברים שביקשנו, ונתניהו יכול לתת אותם באפס עלות. למשל, את נושא ההגירה. לנו מאוד חשוב לטפל בעניין המסתננים כדי לשמור על הצביון היהודי של מדינת ישראל. זה לא היה עולה לליכוד כלום. הסיפור הזה שלמשל נתנו לחרדים את כל הוועדה למינוי דיינים. גם זה נושא שמאוד חשוב לנו. למה להפר את הסטטוס קוו בנושא הזה? נתניהו פשוט מראה לנו צעד אחרי צעד שהימין האידיאולוגי והציונות הדתית לא מעניינים אותו. כן. והדבר היחיד שאפשר להסיק מזה זה שהוא מבין שבעוד שנה וחצי נגמר העידן שלו. ההודעה, רק עוד שאלה ברשותך, ההודעה מהבוקר של הליכוד שימינה לא דורשים תיקים שנוגעים לציונות הדתית מעליבה אתכם? תקשיב, זה לא מעליב, זה יותר מראה על מי שהוציא את ההודעה הזאת מאשר עלינו. הרי זה מה שמפריע בדיוק לנתניהו. נתניהו מעדיף אותנו כאלה שאחראים על קביעת באיזה יער יהיה מחנה בני עקיבא. זה מה שנתניהו רוצה מאיתנו. אבל מה לעשות? אנחנו באים להשפיע על מערכת הבריאות, על מה, על הכלכלה, על מערכת המשפט, על הכל, על כל הדברים האלה, זה הדברים שחשובים לנו, כי אנחנו רוצים להנהיג
עם הידיים על ההגה פה בעם ישראל, ולנתניהו זה מפריע, הוא מעדיף שותפים קואליציוניים, שקטים, צייטנים, שאפשר לתת להם משהו שהם מבקשים, ובזה סוגרים את העניין. אנחנו לא כאלה. הרי נפתלי בנט ואיילת שקד, הם אלה שגררו את נתניהו לכל המקומות שהוא לא בטוח רצה להיות בהם. הם הרי התוו את כל הקו של הימין במדינת ישראל. אף אחד לא דיבר על, החלת ריבונות עד בנט. אף אחד לא דיבר על בית משפט שמרני עד איילת שקד. יש באמת איזו תחושת החמצה שתוכנית הסיפוח תעבור ואתם תשבו באופוזיציה? את בטח מתכוונת להחלת ריבונות. אבל אם הדבר הזה יקרה, תאמיני לי, אנחנו נהיה הראשונים שנתמוך מבחוץ. אני בטוח, דרך אגב, שיהיה לנו הרבה יותר קל להוביל את הממשלה למקום הזה מבחוץ, מאשר לשבת בספסל האחורי בלי שום יכולת השפעה, ולראות את האוטובוס הזה של בנימין נתניהו נוסע שמאלה. כן, אתה רצית להוסיף משהו? אני רק רוצה להסביר, כי לא כדי להצדיק את מתן או את ימין, או רק, כאילו, טיפה, רק בהסתכלות יותר רחבה. יש מפלגת יהדות התורה עם 7 מנדטים. היא מקבלת שר, איזה שר שיבחרו, בריאות, שיקון, מה שליצמן ירצה. הם מקבלים סגן שר, ככל הנראה אורי מקלב, ו3 ועדות לבחירתם. זאת אומרת, יש פה איזושהי חלוקה הגיונית לפי הסיעות, וגם הם היו כחלק מכל הגוש, בסך הכל 7 מנדטים, מנדט אחד יותר. אני לא מדברת כמובן על ש"ס, כן? שמקבלים גם 2 שרים. אם היו רוצים, היו מקבלים גם 3 בהשוואה. לא, שוב פעם, לא ניכנס לכל המורכבות בתוך הליכוד. זאת השאלה. השאלה היא של הגוש, השאלה היא של פירוק הגוש, השאלה היא של חלוקת התפקידים בפנים. אומרים, איך ימינה קופצת מעל הפופיק? מה היא מבקש? כאילו, מה היא כל כך מבקשת? מבקשים השפעה גם ביחסיות למספרים, אבל זה לא המספרים עצמם. זה באמת, כמו שמתן אמר, איזושהי שותפות של הגוש הזאת שהייתה במשך 1.5 שנה, שהצילה את נתניהו, שמרה עליו. הוא גם, לדעתי, היה רוצה שהיא תציל אותו בעוד 1.5 שנה. ימינה היא זאת שיכולה לעמוד ולהיות השומרת בדלת, שבאמת הרוטציה בין נתניהו לגנץ תתקיים. בכחול לבן אומרים, אנחנו לא צריכים את ימינה, אנחנו יכולים להסתדר לבד, כן. אבל זה היה יכול להיות רעיון פשוט. ימים יגידו. אז אני רוצה באמת, אולי שאלה אחרונה ברשותך, חבר הכנסת כהנא, אנחנו עם הפנים קדימה לקראת השבעת הכנסת ביום 5. קיבלתם איזשהם הנחיות מיוחדות לקראת ההשבעה בצל הקורונה? איך זה הולך להיראות? אולי תספר לנו? לא, אני עוד לא קיבלתי הנחיות בנושא, אין לי איך... טוב, אנחנו נגלה וגם נעביר את זה כאמור כאן בשידור חי. חבר הכנסת מתן כהנא, תרה גרמן, תודה רבה לשניכם. אנחנו עכשיו עם עדכוני בריאות. מנכ״ל משרד הבריאות משה בר סימנטוב הודיע היום לשר הבריאות יעקב ליצמן כי הוא פורש מתפקידו לאחר 5 שנים. לאחר הודעת ליצמן כי הוא עוזב את משרד הבריאות, הערכות היו כי בר סימנטוב יפרוש עם כניסת השר החדש, סיוון חילאי, ויינט. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. כן, אז אנחנו באמת צפינו שזה הגיע, כמו שאנחנו רגילים שבדרך כלל כששרים מתחלפים, אז כך גם מנכלי המשרד מתחלפים, ואני חושבת שמשה בר סימנטוב ראה איזה קורה, ולכן ברגע שליצמן הודיע על עזיבתו של תיק הבריאות, כך גם מנכל משרד הבריאות החל לשקול את זה, ולא ברור אם התזמון הזה היה באמת נכון בתקופה הזו המאוד מאוד קריטית של משרד הבריאות, אבל הדבר הזה קורה ואושר היום אחרי שלמעשה חשדנו היום, מנכ״ל משרד הבריאות מודיע בעצמו שהוא מחליט לפרוש, וכמובן לא יעזוב לפני שידאג לכל מה שצריך בתקופה הזו, ורק אז יסיים את תפקידו. כן, סיוון, נשמח לעדכון שלך גם על נתוני התחלואה, נכון לעכשיו? נכון, אז נכון, לערב 4,186 ישראלים חולים בקורונה בישראל, 55 מהם מונשמים ונמצאים במצב קשה. יש איזושהי בשורה משמחת דווקא היום, אפיק סוויסה שהיה באמת חולה הקורונה הקשה ביותר, שהיה צעיר במיוחד, רק בין 22, והוא היום חלה השתפרות משמעותית במצבו, הוא יצא מבית החולים איכילוב והוא עבר לבית חולים שיקומי. אז כך שגם הבשורות האלה מסמכות, המספרים יורדים, מספרים של החולים שהחלימו גם ממשיכים לזנק, רק היום 153 ישראלים החלימו מקורונה, ואין ספק שאנחנו במגמה חיובית. כן, ובמקביל אולי עוד משפט על מחאת הרופאים המתמחים שנמשכת. נכון, אז ממש בשעה האחרונה בדיוק הסתיימה המחאה בכיכר פריז בירושלים. המתמחים שהיום שמעו את הדברים בוועדת העבודה והרווחה לגבי התנאים שלהם ומבינים שייקח הרבה מאוד זמן עד שיהיה שינוי בשעות המשמרות, היום עומדות על 26 שעות
בזמן שברור לכולנו שלתת תפוקה טובה הוא כמעט ובלתי אפשרי, וגם אנחנו שמענו את הסיפורים בימים האחרונים על המצוקה של אותם רופאים מתמחים. בזמן הקורונה הם היו עם 12 שעות במשמרת, בתורנות, ובעצם ראו את התפוקה החיובית של משמרת כזו, והם אמרו, הנה, ראינו שאפשר, אנחנו מציעים לכם לשקול את זה בכובד ראש, ועד שזה לא יקרה, המחאה שלנו תמשיך, ואנחנו גם ראינו את זה הערב, אז אני מקווה שמשרדי הממשלה יבינו שיש פה צורך לבדוק איך כן. אפשר להקל, איך אפשר לשמור על השירות האיכותי של אותם רופאים, וגם על ההתמחות שלהם שתהיה מספקת. כן, סיוון חילאי וויינט, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה לכאן. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם הסיפור הבא. איה טוויל, בת 11 בלבד, חולה במחלת ריאות קשה וקטלנית וממתינה להשתלת ריאות כבר זמן ארוך. היא מאושפזת בבית החולים הדסה הרצופים בירושלים והחליטה לעשות מעשה טוב ולתרום את שערה לילדות חולות סרטן. בואו נראה קטע ואז נדבר איתה. הנה. لف سوي راس شعرك هيك سوي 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 كمان اكثر اكثر هاي شعرك كيف شو حاسه مبسوطه شو حاسه جد نشك ليش خشن هون سوي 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 لا هذا عشان كثير شوف شو حاسه כן, ומצטרפת אלינו עכשיו איה טוויל מבית החולים. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז את נמצאת עם האחות שלך, מייס, וגם עם דוקטור עודד ברויר. האחות תתרגם אותך. מה שלומך? איך את מרגישה? איפה חלק, אין לי שם. נה. הכל בסדר, תודה. כן, אז ספרי לנו באמת על ההחלטה שלך לתרום את השיער לחולות סרטן. אפילו כיף לש קוררתי את בריי בשעריק. הסלטן. הסלטן. איך כמס חבדי את בריי בשעריק למרגי סלטן? עשה אני צעדי עם... לא? לא? טוב, אז איה החליטה לתרום את השיער שלה לחולה סרטן, לילדות קטנות, שחולות כמוה, היא ממש הרגישה רצון לעזור להם, היא ממש גם צריכה את העזרה של כולנו בתקופה הזאת, כדי להחלים ולעבור את המחלה הקשה הזאת, ואנחנו מקווים שנעבור את זה ביחד עם העזרה שלנו והתרומות שלכם, שהיא תעבור את המחלה הקשה הזאת, והיה ילדה מאוד חמודה, עם רצון לעזור לכולם ולתרום. כן. והיא ממש את העזרה שלנו עכשיו. אנחנו באמת מראים על המסך את מספר הטלפון למי שרוצה לתרום. יש עוד דרכים שבהם אולי תסביר לנו אתה, דוקטור, על התרופה היקרה שאיה זקוקה לה כדי להינצל, כי למעשה היא מחכה להשתלת ריאות, ובינתיים היא נסמכת על תרופה שלא נמצאת בסל הבריאות. איה חולה בסיסטיק פיברוזיס, היא מושפזת עכשיו 5 חודשים, ובעצם המצב שלה יציב, אבל היא נמצאת במין מצב מוזר כזה, מצד אחד היא יציבה, אבל אי אפשר לשחרר אותה כי היא תחמיר, היא מקבלת כאן טיפול מאוד אינטנסיבי מהצוות שנמצא איתה, עם הנשמה וכלכלה בזונדה וטיפול אנטיביוטי ממושך, ובעצם יש שתי דרכים בפניה, או השתלת ריאות, שזה תהליך מורכב ומסוכן. ולאחרונה, לפני מספר חודשים, יצאה תרופה חדשה, שקוראים לה טריקאפטה, שחוללה פלאים בחולי הסיסטיק פיברוזיס ברחבי העולם. ובעצם אנחנו לומדים מכל העולם וגם מהמרכז שלנו, שחולים שמקבלים את התרופה יכולים לצאת מרשימה של השתלות. בעצם משפרים את תפקודי הריאה שלהם בצורה כזאת, שמאפשרת להם
כמעט החלמה, אפשר לקרוא לזה. כשאני מניחה שעכשיו בתקופת הקורונה איה הייתה צריכה להישמר כפליים ולדאוג לבריאותה. כן, אנחנו שמרנו עליה כאן בהחלקה, כמובן לא נכנסים אליה בלי מסכה ובגדים. כן, היא לא נדבקה. כן, אז אולי איה תרצי לומר משהו למי שצופה בנו עכשיו על ה... קצת על עצמך, ואולי על הבקשה של המשפחה לסיוע למי שיכול לעזור. אני אתרגם לכם. לי קוראים איה, אני בת 11, אני נמצאת בבית חולים כבר 5 חודשים, אני חולה במחלה הקשה ציסטיק פיברוזיס, ואני מבקשת את עזרתכם לתרום לי ולעבור את זה, כדי לעבור את זה ולהחלים מהמחלה הזאת. אני רוצה להודות לשלושתכם, דוקטור עודד ברויר, גם לך אחות מייס, וגם לך איה טוויל, נשלח לך מכאן רפואה שלמה, את ילדה מתוקה ומקסימה, תודה רבה, תודה רבה לשלושתכם, תודה. אנחנו עוברים עכשיו ליום ההוקרה לחיילי המילואים, מצוין ממש היום ביום אחרי ל"ג בעומר, ונמצא איתנו סגן אלוף יוחאי מנוף, איש מילואים ביחידת החילוץ הארצית של פיקוד העורף. שלום, ערב טוב. ערב מצוין, מה שלומך? בסדר גמור, אז אני חייבת לעשות איזה גילוי נאות ולספר שגם אני משרתת פעילה במילואים בפיקוד העורף, אבל איך ציינו אצלכם את יום ההוקרה הזו לחיילי המילואים? במקרה, בימים אלה, היחידה כחלק מיחידת החילוץ הארצית, כחלק ממאמץ מניעת התפשטות הנגיף, ממוקמת בנתב"ג ומטפלת בכל נושא השבים מחו"ל והעברתם לבידוד במלוניות. והיום היה עוד יום במשימה המעניינת והמיוחדת הזו. כן, כשהתחלת בעצם בחילוץ והצלה, כלומר, אתה עדיין ביחידת חילוץ והצלה, אבל עסקת בתחילת השירות שלך במילואים בעצם במתן מענה ברעידות אדמה, אסונות, נכון? היית במקומות שונים ברחבי העולם. נכון, יחידת חילוץ הארצית היא יחידה מיוחדת של פיקוד העורף, מתמחה באירועי חילוץ מורכבים, קודם כל בארץ, ובעיתות המתאימות גם משלחות חילוץ לחו"ל. אני זכיתי, לא פחות מזכיתי, להיות חלק ממשלחות החילוץ לנפאל, למקסיקו ולברזיל, של משימות מעניינות, יוצאות דופן, שבהם לנו יש זכות כמשלחת ישראלית, צהלית, לייצר ערך והשפעה לעם אחר בשעת מצוקה. כן. משימה יוצאת דופן ומרגשת מאוד. כשאיך מצליחים באמת לשמור על... על קור רוח, לשמור על הרצון המחודש הזה לעלות על מדים, כי אנחנו יודעים שמילואימניקים, אתה יודע, עובדים כל אחד בעבודה שלו בחיי היום-יום, ונאלצים לעלות על מדים, לקחת הפסקה, לפעמים זה לחודש, עכשיו זה חודשיים, לפעמים שלושה ויותר. איך מצליחים בכל זאת לעשות את זה? כלומר, צריך מקום עבודה קודם כל שמאפשר את זה, אבל איך, מאיפה מוצאים את הכוחות? אז בהחלט המשימות הן באמת חשובות, עם מטרות באמת מכובדות. ומעבר לכך, יש לנו מסגרות שתומכות בהם, אם זה בני ובנות הזוג, המשפחות, המעסיקים, שבעצם מאפשרים לנו להיעדר מהבית או מהעסק לטובת המשימות האלה, ובעצם עם התמיכה והאופן שבו הם מחויבים לתת לנו את האפשרות הזו, אנחנו יוצאים בראש מורה מהבית, ומבצעים את זה כבר תקופה ארוכה. כן, ועכשיו עם הסוג של החזרה מדודה לשגרה בתקופת הקורונה, כבר יש לך אופק, עד מתי אתה במילואים, עד מתי אתה על מדים? אנחנו לפחות עד סוף שבוע הבא, ואם נידרש עוד, אז נעריך ונעשה מה שצריך. כמה זמן כבר אתה סוגר במילואים הללו? עוד מעט חודש וחצי. חודש וחצי. טוב, סגן אלוף במילואים, יוחאי מנוף, יישר כוח על הפעילות הברוכה שלך, ותודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, ועכשיו אנחנו עם סיכום ההילולה השנתית של ל"ג בעומר בקברו של רבי שמעון בר יוחאי במירון, הרב יוסף חיים בולטון, שלום. שלום, ערב טוב, אתה שומע אותי, הרב? הרב חיים בולטון, אתה שומע אותנו? אוקיי. כנראה שהוא לא מצליח לשמוע אותנו, אז אנחנו נשאיר אתכם עם התוכנית הבאה, מיד אחרינו, ינון מגל והפטריוטים, אחר כך בועז גולן והאולפן הפתוח, המשך צפייה נעימה ולהתראות.